אני מוזיקאי ופסנתרן. התחלתי לנגן בגיל 8. זה קרה כשהביאו לגמרי במקרה פסנתר טרנטה מקולקל לגן הילדים הסמוך. גילו שיש לי גישה ושלחו אותי ללמוד. למדתי פסנתר קלאסי ולמדתי קומפוזיציה בהמשך, וזה מה שאני עושה עד היום. אני מנגן ואני כותב. המכשיר שאנחנו הולכים להסתכל עליו היום זה מגבר מיוחד שהוא מיועד לאורגן, שהוא מסתמך על עיקרון שנקרא עיקרון דופלר. משהו שמשמיע רעש בתנועה, הוא יוצר איזה גל שמשתנה. וזה נשמע ככה. אנחנו בדרך כלל שומעים את הגל כשהוא יציב, אבל כשהאביזר זז, למשל כשאוטו צופר ונוסע, הוא עושה וזה בדיוק מה שהרמקולים המסתובבים האלה עושים. כשהם מסתובבים יחד, אז הם עושים את כל הבלגן הזה של הצלילים. זה האורגן שלי, זה אורגן האמונד, והוא מחובר אל המגבר הזה, וכשאני מפעיל את הרמקולים והם מסתובבים, אז הצליל של האורגן הוא עולה ויורד בצורה מאוד יפה. את המכשיר הזה אני בניתי, הזמנתי כל מיני חלקים. לארון מגברים הזה מקובל לקרוא לזלי, על שם הממציא שלו. כל מי שגדל בתקופה שאני גדלתי בה, או חלם לקנות אחד כזה, ואם לא לקנות, אז לעשות אחד כזה. פה למטה יש את השופר של הבאסים. פשוט לקחתי צינור של ביוב, חתכתי אותו. מעליו יש רמקול. בעץ הזה יש חור מתחת לרמקול, והמוזיקה שיוצאת מהרמקול היא יורדת דרך החור לתוך הדבר הזה פנימה. והנה המנוע שמסובב אותו עם החגורה. במקור זה בנוי מעץ. ואני הגעתי למסקנה שיהיה לי הרבה יותר קל לעשות את זה עם צינור ביוב, אבל המנוע הוא מנוע מקורי של חברת לזלי. ואלה הם פשוט רמקולים אמיתיים, שגם להם יש מנוע, וככה המנוע מסובב אותם לפי פקודה שאני שולח מהרגל, מהר או לאט, והם מחוברים גם כן לאורגן. כשהמונד ייצרו את האורגנים שלהם, הם לא אהבו בכלל את הפטנט הזה של לזלי. היום זה היסטוריה. אי אפשר לנגן אורגן המונד לא לתוך מגבר לזלי. אם לא מגבר, אז יש להם כל מיני פטנטים אלקטרונים שמעתיקים את זה. בעידן האלקטרוני של היום, המציאו את זה. קצת פחות טוב, אבל זה שוקל 1.5 קילו, וזה שוקל 80 קילו. היום אין להקות עכשוויות שמשתמשות בזה באופן מובהק. אבל בשנות ה-60-70, אין להקה שלא השתמשה באורגן המונד, ובארון לזלי, מפינק פלויד, בנה של אפרודיטה, כמובן הביטלס. זה, it's a dream come true, חלום שהתגשם. חבל שבגיל כזה הייתי שמח אם זה היה קורה קודם. בעיקרון יום אחד אני אקנה כזה מקורי, ואז אני אתן את זה לאיזה ילד, שלא יצטרך לחכות לגיל 50, שיהיה לו כזה.